let me take a selfie. מה זה, איפה אנחנו? בסיס צבאי? יכול להיות? חבר'ה, רק אתמול עשיתי את הצו הראשון שלי. מה שמזכיר לי, מחר יש לי מיון הופעות לקרקל. אני לא מרגישה טוב. המוזר בזמן הזה פשוט לא יפה לי. ספיר. את בסדר? מהר למרפאה, אני מקווה שמישהו חולה כאן, יש פה תרופות טובות, תרופים טובים, בואו. הנה, יש פה פסה. שלום בנות. מה קרה? את לא מרגישה טוב? היא הרגישה קצת בחילה וחולשה וצנחה על הרצפה. שלא כמו בתיכון, לצבא יש תקציב גדול ומושקע. מה את אומרת נכין לך? יש תה פטל פראים, תה יסמין יהודה, הביאו לי גם חליטת צמחים היום, את רוצה אולי? תמיד עוזר. מה זה טירונים? רק הגעתם וכבר במרפאה? קדימה, תצאו כבר! עוד לא אמרתם שלום לאזרחות. קדימה! כולם לעשות שלום לאזרחות! ועכשיו אתם יכולים, גיבורים. אבל מה? להיות גיבור זה לא בבת אחת. קודם כל אתם טירונים. אתם טירונים ואני המפקד. אתם המשרתים ואני המלך. אתם כוכבים ואני הריח. אתם כוסים ואני שושנה. איזה מזל יש לנו אנחנו. לא מספיק נסענו בזמן, גם קיבלנו רס"ר מהסרטים. מילא היום מביאים לנו מישהו אשדודי מוכר כזה, אח של אחות שלה, היה מסדר אותנו. דרי דורי דרי דורי דרי דרלה דרי דורי דרי דורי דרי דרלה שינגן הצועלה. המפקד פרוק! מה אתה עושה פה? זה לא מחלקה שלך. קדימה, אתה אחראי ניקיון שילוטים כלב בכלב. השילוט. אז על מה דיבר איתכם המפקד פרוק? קודם כל, אתם חיילים, טירונים. אבל להיות דבש קצבו זה לא בבת אחת. קודם כל, אתם הטירונים ואני המפקד. אתם המשרתים ואני המלך. אתם הכוכבים ואני הירח. אתם קוצים, אני ורדם. ביקשת? קיבלת. גרסה מקומית אשדודית למפקד מהסרטים. מה אני אומר אתם עושים? וזה נקרא פקודה. ברור? כן! כן, מה? כן, המפקד! קדימה, מסתדרים בשלשות. הרטי, יורי, סן, דמן! מה קרה? מה כל כך קשה? כולה להסתדר בשלשות. הרטי, יורי, סן, מסתדר, נגמר שורה. אתם כנראה רוצים לשחק משחק מקדים עם המפקד שלכם. כולם חוזרים לשאול הפקלים על הגב, זה ברור? מה זה פקלים? נו, עתיקים, הדברים שלנו, בואו נלך. זה פקלים? אין בעיה. קודם כל לא עמדתם בזמנים. עכשיו יהיה לכם מסדר אמריקאי אישי. מסדר אמריקאי? נראה לי, אני יודעת למה הוא מתכוון. אתם עושים צחוק ממפקד שלכם. אתם צעירים ופעורים. אתם ממש נוגעים בקיר. אבל המפקד, אנחנו בכלל לא קרובים לקיר. אין בעיה. אני אקדד אתכם טוב טוב. קדימה להקיף בסי שיחלה! הרטי, די!